שלום, אני עומרי קרן לפידות מהכימי אוגן בתל אביב. היום נדבר על אחת ממערכות הצילום המעניינות בשוק לדעתי. מערכת שנותנת מגוון יתרונות גם לצלמי סטילס, גם לצלמי וידאו, בעיקר לצלמים שמצלמים בחוץ, בשטח, בתנאים לא פשוטים. בתוך התיק יש לנו גוף אולימפוס OMD EM1 מרק 2, עליו עדשת 25 מילימטר F1.2. זו העדשה הכי פתוחה של אולימפוס עם פוקוס אוטומטי. בנוסף, יש לנו כאן עדשת 12 מילימטר F2, מקבילה ל-24 במונחי פול פריים. עדשת 40 עד 150 F2.8, זה מקביל לעדשת 80-300. אין הרבה עדשות כאלה בפול פריים, עם צמצם קבוע 2.8. עדשת 7-14-2.8, עדשה אולטרה רחבה, מגיעה עם מכסה מיוחד והוד מובנה. עדשת 12-40, עדשת נורמל F2.8, ובנוסף עדשת אקסטרים טלפוטו, 300 מילימטר F4, הוד מובנה, עדשה בנויה כולה מברזל עם ייצוב פנימי, לא מסתמכת אך ורק על הייצוב של המצלמה, גם היא נמצאת כחלק מהקיט הזה. אז בתוך תיק מסנג'ר פשוט הצלחנו להכניס מ-7 מילימטר F2.8 ועד 150, שזה מקביל במונחי פול פריים ל-14-300, וכשאנחנו הולכים לצמצם 4 עד 600 מילימטר, כל זה בתיק מסנג'ר, כל זה יכול להיכנס בתא התחתון של תיק גב. כל העדשות האלה כולן הן בעלות איתום מזג אוויר, יש להן טבעת גומי כאן וכל העדשות אטומות, והמצלמה אטומה למזג אוויר ברמה מאוד מאוד גבוהה. כל העדשות בנויות ברמה מאוד גבוהה, לכולן יש, בנוסף לפוקוס האוטומטי, גם קלאץ' לפוקוס ידני, שנותן, קודם כל מגע מיידי, ברגע שאני רוצה להעביר לפוקוס ידני, קליק קטן ואני כבר שם, ובנוסף סקלת מרחקים, שקצת קשה אולי לראות במצלמה, אבל היא מאוד בולטת במציאות. חוץ מהעדשות האלה, ולצערי לא הצליחה להיכנס בתיק, יש לנו גם את העדשה המיוחדת הזאת. זו עדשת 12 עד 100 מילימטר, ומקביל במונחי פול פריים ל-24-200, היא בעלת צמצם 4 קבוע לכל האורך, גם לה יש את מערכת הפוקוס ידני בקלאץ', ומה שמאוד מיוחד בה זה שיש לה מייצב פנימי בתוך העדשה. לטענת אולימפוס, העדשה הזו והעדשה הזו יכולות להגיע עד לייצוב של 6.5 סטופים, אז בואו נדבר קצת על המצלמה. המצלמה הזאת אולימפוס OMD EM1 מרק 2, מצלמת הדגל של אולימפוס בפורמט מייקרו פור תרדס. המצלמה הזאת קודם כל בנויה כולה ממגנזיום, בנויה עם איתומי מזג אוויר על כל הכפתורים ברמה מאוד מאוד גבוהה. יש לה שתי גלגלות אצבע, יש לה מקש ניווט, ארבעה כיוונים עם מקש אוקיי באמצע. גלגל המצבים שלה הוא בעל נעילת עט מה שנקרא, לחיצה אחת פותחת, לחיצה שנייה נועלת. כאן מקשים להגעה מהירה לאוטופוקוס, מדידת אור, HDR וטיימר. בנוסף, מגוון כפתורי פונקציה על כל הגוף. הם מתחילים עם פונקציה מסוימת ואת כולם אפשר לאפיין לפונקציות אחרות. יש לנו כאן 1, 2, 3, 4 כפתורים. מאחורה יש עוד כמה מקשים ויש מסך מגע שגם אותו אפשר לאפיין. אפשר לאפיין את המקשים בסט אחד לסטילס. ובסט אחר לוידאו, זה אומר שברגע שתעברו לוידאו, המקשים יותאמו לעבודת הוידאו שלכם, אנחנו יודעים שבוידאו צריך דברים קצת שונים מאשר בסטילס. סלוט כפול לכרטיסים, UHS 2 למעלה, UHS 1 למטה, יודעת להקליט עליהם במקביל. יש לנו כאן את אחת הסוללות הכי גדולות בעולם המירורלס, סוללה שמספקת חיי סוללה מצוינים במצלמה הזאת. אפשר כמובן לצרף לגריפ שנותן לנו שתי סוללות. מבחינת חיבורים, יש לנו כאן חיבור למיקרופון, חיבור לאוזניות, חיבור מיקרו HDMI וחיבור USB-C, וזהו פחות או יותר גוף ברמה מאוד מאוד גבוהה, מרגיש מצוין ביד. שימו לב שכל שלושת האצבעות יכולות להיכנס בגריפ, מה שאנחנו לא תמיד רואים במצלמות מירורלס, הגריפ מאוד גבוה. אפילו חשבו על העניין הזה שהחיבור של הרצועה לא יושב פה כמו ברוב המצלמות ולא מפריע ליד לתפוס את המצלמה בצורה הטובה ביותר. למי שכל זה לא מספיק, יש גם גריפ ורטיקלי. בואו נדבר קצת על ביצועים. בתור מצלמת וידאו, המצלמה הזאת יודעת לצלם Full HD כמובן, אבל ב-4K היא נותנת לנו אפילו יותר, יודעת לצלם גם ב-UHD וגם ב-DCI. את ה-DCI יודעת להקליט פנימית ב-237 מגביט לשנייה, MBPS.
בנוסף, יש לה ייצוב תמונה מעולה על החיישן, שנותן עד 5 סטופים של ייצוב, והיא יכולה להפעיל גם ייצוב אלקטרוני לצילום וידאו, שנותן קרופ קטן. באופן כללי, יש לנו כאן המון המון שליטה בוידאו, יש לנו את שתי הגלגלות האלה, שלמרות שיש להם קליקים, הם לא מאוד חזקים. אני אקרב אותם למיקרופון כדי שתשמעו. זו הגלגלת החזקה יותר, הגלגלת הזאת ממש הרבה יותר עדינה ורכה. יכול להיות שאם נשתמש במיקרופון של המצלמה להקלטות, אז ישמעו אותה. מצד שני, לשום הפקת וידאו רצינית, לא נשתמש במיקרופון של המצלמה, אלא לסינכרון סאונד, לכן זה לא כל כך רלוונטי. למצלמה יש מסך מגע מצוין, יושב על ציר, יודע לעשות את כל ההיפוך, כמו בהרבה מצלמות אחרות שאנחנו מכירים. יודע גם להיסגר ככה. לוידאו זה שימושי מאוד, אפשר לצלם ממגוון זוויות, אפשר להשתמש במסך המגע כדי לבחור את נקודת הפוקוס, זה גם בסטילס. ובאופן כללי יש עוד כמה פונקציות שאפשר להפעיל במסך המגע. אפשר לצלם, אפשר להתחיל הקלטה, אפשר לעשות כל מיני דברים שישמרו על שקט בזמן העבודה, וזה פיצ'ר מאוד מאוד חשוב בעיניי. אז לסיכום, תכונות הוידאו, זו מצלמה שיודעת להקליט גם HD וגם 4K ברמה גבוהה מאוד, יודעת לייצא 4K לא דחוס למקליטים חיצוניים דרך HDMI. היא עושה את כל הזה עם ייצוב תמונה מעולה, ויודעת לעבוד גם עם ייצוב תמונה בעדשות, בעדשות שיש להן ייצוב. מבחינת סטילס מדובר במפלצת מהירות. זו מצלמה שיכולה לצלם בשאטר מכני, עד 10 פריימים בשנייה עם פוקוס עוקב, 15 בלי פוקוס עוקב. עכשיו, חשוב להבין, שאטר מכני מאפשר עבודה עם פלשים, מאפשר עבודה יעילה בתאורת לד מרצדת. בשאטר האלקטרוני היא כבר מגיעה ל-18 פריימים בשנייה, עם פוקוס ומדידת אור עוקבים. בנוסף, בלי פוקוס עוקב, היא מגיעה לעד 60 פריימים בשנייה, 20 מגה פיקסל רואו. המצלמה הזאת משתמשת בשני מעבדי 4 ליבות, כדי להריץ את כל העסק הזה. אחד מוקדש למערכת הפוקוס בזמן הצילום, והשני מוקדש לעיבוד התמונה כדי לאפשר את המהירות המדהימה הזאת. בנוסף, היא יודעת להתחיל להקליט את התמונות מהבאפר מהרגע שלחצתם על מקש חצי הלחיצה. ברגע שהפעלתם את אופציית פרו קפצ'ר, מהרגע שתלחצו על חצי לחיצה, המצלמה למעשה מצלמת בשאטר אלקטרוני, תוך כדי שאתם רואים את התמונות בעינית בלי שום השעיה, בלי שום לג. מהרגע שתלחצו, המצלמה תשמור כמה תמונות שהגדרתם לה לאחור, זאת אומרת היא תצלם בעצם מלפני שלחצתם על הכפתור. זה יכול להיות פיצ'ר מדהים למי שמצלם ספורט, למי שמצלם מחול, למי שמצלם דברים שקורים מהר ובאופן מפתיע. לצלמי הנוף שבינינו שאוהבים לעבוד עם חצובה, המצלמה מציעה פונקציית מולטי שוט, שמזיזה את החיישן במרווחים של פיקסל לכל כיוון, כדי להשיג מידע צבע מלא, ואז במרווחים של חצי פיקסל לכל כיוון, כדי להכפיל את הרזולוציה. מחיישן של 20 מגה פיקסל, המצלמה הזאת מוציאה קובצי רואו של 50 מגה פיקסל עם מידע צבע מלא בכל הערוצים. כמובן, אפשר לעשות את זה אך ורק על חצובה, ובעיקר לנושאים סטטיים. ברגע שמשהו מתחיל לזוז, זה כבר לא יעבוד, אבל זאת אופציה. אם אתם מחפשים מצלמה שתלך איתכם לשטח ותעמוד בתנאים קשים, ותדע לצלם מהר ותדע להגיב מהר, אבל גם תדע בעת הצורך לתת לכם איכויות יוצאות דופן בצילום נוף, למצלמה הזאת יש את זה. בואו נדבר קצת על עדשות. העדשה הזו, עדשת 300F4, מקבילה במונחי פול פריים ל-600 מילימטר, שימו לב כמה היא קטנה. למי שמצלם חיות בר, למי שמצלם טבע, העדשה הזאת יכולה לחסוך המון מקום בתיק, המון משקל על המונופוד, על הכתף או על החצובה, ובגלל הייצוב הפנימי שלה, בצירוף הייצוב שבתוך המצלמה, מאפשרת צילום במהירויות מצחיקות. אני הצלחתי לצלם בה ב1/8. 1/8 השנייה, מהיד, בעדשת 600 מילימטר בהקבלה. העדשה הזו בנויה מברזל, יש לה שני סוויצ'ים. אחד, בורר מרחק פוקוס. זאת אומרת שאם אתם נמצאים רחוק מהאובייקט, אתם יכולים לשים את הבורר שיפקס רק בין 4 מטרים לאינסוף. זה יקצר מאוד את מהלך הפוקוס ויעיץ את הרכישה של נעילות באותו מרחק. אפשר גם הפוך, ללכת, אם אתם מצלמים קרוב, על בין 1.4 מטר, ל-4 מטרים, והאמצע לוקח את כל הטווח. בנוסף, יש כאן סוויץ' להפעלה וכיבוי של המייצב בעדשה, וכפתור פונקציה שאפשר לשים לו פונקציה דרך המצלמה, זאת אומרת, הוא יכול לעצור את האוטופוקוס, הוא יכול לעשות הרבה דברים, כפתור פונקציה יש בהרבה מהעדשות פה. אז זו ה-300F4. זו עדשת 40-150F2.8, מקבילה בעיקרון ל-70-200, אבל נותנת טווח רחב בהרבה, מ-80 ועד 300 פחות או יותר, הכל עם צמצם קבוע.
גם היא בנויה מברזל, גם היא מיתום מזג אוויר, גם היא עם רגלית וחיזוק לחיבור החצובה, גם לה יש הוד נשלף שבסיבוב קטן נכנס חזרה. גם לה יש קלאץ' הפוקוס שמאפשר לנו מעבר מהיר לפוקוס ידני, גלגלת זום שעובדת חלק מאוד, מקש פונקציה שאפשר לשים לו כל פונקציה דרך המצלמה, וגם היא עדשה קלה משמעותית מכל עדשה עד 70-200-28 למערכות גדולות יותר. מכאן אנחנו עוברים ל-1240, שימו לב לגודל שלה בהשוואה לסטנדרט זום של מצלמות אחרות, עדשה קטנטונת, איכותית מאוד במבנה, בנויה כולה מברזל, קלאץ' לפוקוס, מהלך זום חלק, הוד מצוין, איתום מזג אוויר, וכפתור פונקציה, אליהן מצטרפת, ה-714F28, עדשה רחבה מאוד שנותנת לנו טווח מקביל ל-14 מילימטר עד 28 בפול פריים, עדיין, צמצם 2.8 קבוע, יש לנו את הפוקוס בקלאץ', יש לנו את תנועת הזום החלקה, מתאימה מאוד גם לסטילס וגם לוידאו, העדשה בנויה מברזל, אטומה למזג אוויר, יש איתום לגוף המצלמה, ויחד אלה סוגרות לנו שילוש מצוין של עדשות. בנוסף, יש לנו את ה-25F1.2, מקבילה לעדשת 50, עדשת נורמל, אחת העדשות הבסיסיות בכל מערכת, ובזכות הצמצם הפתוח מאפשרת גם עבודה בתנאי תאורה לא פשוטים, וגם עומק שדה רדוד. יש לנו את הפצפונת הזאת, 12 מילימטר F2, גם קלאץ' בנויה מצוין מברזל, עדשה יפהפייה, וקצת מחוץ למערך F2.8 הזה, יש לנו את העדשה הזאת, עדשת 12-100. F4, צמצם קבוע לכל האורך, בנויה מצוין, אטומה למזג אוויר, עם מהלך זום חלק, שיכול להתאים גם לוידאו, קלאץ' פוקוס ידני, איתום מזג אוויר, מקש פונקציה ומייצב פנימי, שמאפשר עד 6.5 סטופים של ייצוב. לצורך העניין, העדשה הזאת והעדשה הזאת יכולות להרכיב לכם מערכת מדהימה לצילום בטיולים, ותראו איזה גודל זה. זה נכנס בתיק אף פשוט של מצלמה, זה נכנס בתיקים אחרים. אפשר ללכת עם זה על הצוואר, זה ממש ממש מערכת קומפקטית, שמאפשרת לכם טווח אדיר, 24-200 במונחי פול פריים, עם צמצם קבוע באיכות אופטית נהדרת, ועדשת פריים, בעלת צמצם מאוד מאוד פתוח, לעבודות של פורטרטורה, לעבודות של אור נמוך, לעבודות, כל עבודה שצמצם פתוח דרוש בה. כל הקיט הזה, כל כולו מהתחלה ועד הסוף, אטום למזג אוויר ברמה גבוהה מאוד, אטום לאבק ברמה גבוהה מאוד, בנוי מברזל, יכול לחטוף מכות חזקות, לעמוד בתנאים מאוד מאוד לא פשוטים. בנוסף, המצלמה שמגבה כל תמונה שמצולמת עליה לשני כרטיסים, שיודעת לצלם במהירויות סופר גבוהות, עד 18 פריימים לשנייה הפוקוס עוקב, ועד 60 בלי פוקוס עוקב, יודעת לצלם 4K בביטרייט גבוה, יודעת להזרים 4K חוצה למקליטים אם אתם רוצים. כל זה נכנס בתיק צד. כל הקיט הזה יעלה פחות מכל קיט מקביל, עם איתום מזג אוויר ברמת הבנייה הזאת, והוא קטן יותר, ואפשר לסט אותו. אז נכון, יש גם חסרונות לפורמט המייקרו פור תרדס, אבל המצלמה הזאת לוקחת את יתרונות הפורמט, לרמה חדשה לגמרי, ומנצלת כל אחד מהם עד הסוף. את מי אני רואה משתמש במצלמה הזאת? אני רואה צלמים מקצועיים שמצלמים outdoor sport ו-extreme sport, עובדים איתה. היא יכולה לחטוף שפריצים של חול ובוץ מאופנועים, היא יכולה ליפול, היא יכולה לחטוף מכות, היא יכולה לצלם מאוד מאוד מהר. אני רואה צלמים שמחפשים מצלמה היברידית, שתצלם גם סטילס וגם וידאו, משתמשים במצלמה הזאת, היא נותנת את אחד הווידאוים הטובים בתעשייה היום, בטח במצלמה שיש לה גם ספציפיקציות סטילס מאוד מאוד מתקדמות. למי שמצלם ווילד לייף, למי שמצלם טבע, למי שעושה גם וגם. אם אתם יוצאים לטיול ורוצים מצלמה שגם תדע לעבוד בנוף, גם תדע לצלם חיות ממש מרחוק, וגם על חצובה תדע לתת לכם עד 50 מגה פיקסל של קובץ רו, המצלמה הזאת נותנת את כל אלה, והיא עושה את זה באריזה קטנטנה ובתקציב נמוך. יש פה חבילה מאוד מאוד ייחודית, שנותנת באמת לא מעט יכולות, בלא הרבה כסף, ובעיקר בגודל קומפקטי ואיכות בנייה יוצאת מן הכלל. אז זו האולימפוס OMD EM1 Mark 2, שנמצאת היום גם להדגמות וגם להשכרה אצלנו בחנות.
אתם מוזמנים לבוא, לקחת אותה, לנסות אותה בחנות, לקחת אותה להשכרה, לנסות אותה בחוץ, לבדוק אם היא מתאימה לכם, לבדוק אם היא נותנת את מה שהם צריכים. האימור שלי, תראו שהיא נותנת גם הרבה הרבה יותר. אני עומרי קרן לפידות, מאחים יוגנד בתל אביב, להתראות.